שלום לכולם, אנחנו ממשיכים בחלק השלישי של רקורסיה. יש לנו כאן פונקציה, לכתוב פונקציה שהיא רקורסיבית, מקבלת אורך צלע של ריבוע, וצריך לצייר את הריבוע. משהו שהיינו עושים בצורה די פשוטה עם לולאה בתוך לולאה, מה שנקרא nesting loops, nesting for loops. והדוגמה כאן מראה איך פותרים תרגילים מהסוג הזה של nesting loops, nesting for loops באמצעות רקורסיה. אז מה שכאן עושים זה קודם כל לעשות draw של line, זה יחסית מאוד מאוד פשוט. מקבלים איזה אורך מסוים, מתקדמים עם האורך, מורידים את האורך עד שהוא מגיע ל-0 ומדפיסים כוכבית. עכשיו כאן יש לנו משהו שהוא מאוד מודולרי, ולכן יש לנו רקורסיה שמשתמשת בעוד פונקציה רקורסיבית שהיא עוטפת אותה. אז אם אני הולך לדרו רקטנגל, מה שאני עושה, אני מצייר את הקו הראשון של את הליין הראשון שלי באורך width, שהווידth הזה הוא לא משתנה, אוקיי? והווידth הזה שהוא כל הזמן, נניח הוא התחיל מ5, אז הוא יורד כל הזמן ל0, אז מה שהשורה הזאת עושה, היא בעצם מבצעת 5 פעמים את השורה הזאת. מאוד מאוד פשוט, אוקיי? וגם מה שזה נותן לנו את האפשרות, שכל פעם שציירתי שורה, אז אני עושה backslash n, יורד שורה, כאשר פה אנחנו רואים שהכוכבית לא יורדת שורה, היא מציירת את זה בקו אחד, כי אחרת אם הייתי רוצה לעשות את כל הקוד הזה ולהכניס אותו פה בפנים, זה היה ממש קשה מאוד ואולי כמעט בלתי אפשרי, ומאוד מאוד קשה גם להבנה. עכשיו, עצם העובדה שפשוט לקחתי פונקציה והפרדתי את התהליך לצייר קווים באמצעות פונקציה רקורסיבית, אגב זה לא היה יכול להיות רקורסיבי, זה סתם היה יכול להיות סתם for loop שמצייר מ-1 עד 5, אוקיי? הפונקציה הזאת מסתיימת, ברגע שמסתיימת היא פשוט קוראת לעצמה n פעמים. אז n על n אני מקבל ריבוע. וזהו, זה מה שהפונקציה הזאת עושה. שימו לב שעשיתי פה משהו מאוד מאוד קטן, שבעצם השתמשתי בזה draw rectangle שמקבל רק פרמטר אחד, וכאן פשוט הכפלתי את הפרמטר כדי שהפונקציה הפנימית תשתמש בשני פרמטרים. וזה לפעמים נהוג לעשות כדי לתת אינטרפייס החוצה של משתנה אחד לפונקציה. כמו שאמרתי, מקרים דומים nesting loop, זה טוב לבצע באמצעות השיטה הזאת. עכשיו אנחנו בעצם חוזרים לבייסיק רגע לפני הסוף, חוזרים לבייסיק לעשות פונקציה שפשוט מדפיסה מחרוזת בצורה הפוכה. כולנו ראינו את הדרך הזאת, בעצם אני לוקח מחרוזת, וכל הזמן אם אני מסתכל פה של ככה הסטאק הזה נראה, אז בהתחלה דחפתי את hello world, אחר כך את ה-hello world, LLO וכדומה וכדומה, ERD, LD, עד שהגעתי שזה בעצם התחילתו של המחסנית שלי. אוקיי? זה העומק של המחסנית, זה הסוף שלה, וזה התחילה של המחסנית. עכשיו שמגיעים, שכל הדבר הזה נמצא במחסנית, כל הסטריגים נמצאים במחסנית, ומגיעים לכאן ומתחילים, התוכנית מתחילה לעשות פופינג החוצה של כל הסטריגים במחסנית, היא מוציאה לי פשוט בצורה הזאת. זה יוצא ראשון, זה יוצא שני, שלישי, רביעי וכדומה וכדומה וכדומה. ומה שבעצם אנחנו רואים, שהפונקציה היא מדפיסה פשוט את התו הראשון. והתו הראשון זה, הדגשתי אותו באדום, זה התו הזה. זה התווים האלו. ולכן מה שהודפס ראשון זה הודפס D, L, R, O, W וכדומה וכדומה וכדומה. יכול להיות שכאן יש רווח ולא שמתי רווח, אז בסדר שיהיה רווח. ופשוט זה ידפיס את זה בצורה הפוכה. זה פשוט, בואו נמשיך לעוד משהו לנושא האחרון. עכשיו, יש עוד נושא ברקורסיה שנקרא permutation. זה קומבינציות
של, נניח של סטרינג מסוים, יש לי סטרינג ABC, ואני רוצה להציג על המסך את כל האפשרויות שאני יכול לסדר את ABC. מספר האפשרויות לסדר את ABC זה כמספר אותיות פקטוריאל, 3 עצרת, 3 אותיות 3 עצרת, בעצם זה 6 אפשרויות. ורק נרשום שהפתרון המלא של השאלה נמצא באתר הזה, אוקיי, Geek of Force, הוא ברור, מלא הסברים, כולל סרטון הסברה, תראו את זה. זה אחד התרגילים היותר קשים, רגע לפני שעוברים לעצים בינאריים רקורסיביים, לחיפושים וכדומה. זהו, אז תודה רבה לכם ולהתראות.